הצדיקים וכל בוגרי הישיבה, נגיד כמה דקות דברי תורה לחיזוק ולקשר שלנו בין פרשיות השבוע לבין חג החנוכה שחווינו עכשיו. אז האמת היא שכשמישהו מסתכל בפרשות שעברנו עכשיו, וישב מקץ, הוא רואה שיש דברים שהם ממש חיים בתוך חג החנוכה. אם אנחנו מסתכלים על החלומות, חלומות פרעה, אז פרעה חלם שתי חלומות. חלום ראשון, שתי חלומות, סליחה. חלום ראשון הוא היה החלום עם 7 הפרות, הבריאות, המלאות, ואנחנו יודעים שהפרות הריקות, שלופות הקדים, באו ובלו את הפרות הטובות. ואותו דבר גם היה לנו לגבי השעורים, הריקות, שלופות הקדים, הם אלה שהצליחו לבלוע את השיבולים, היפות, הטובות. זה בדיוק מה שקרה בחג החנוכה. בחנוכה אנחנו ראינו איך המעטים, איך החלשים, הם אלה שהצליחו להתגבר על האימפריה היוונית האדירה, על הבריות, על המלאות. זה היופי שבחג החנוכה. כי אנחנו היום כולנו חוגגים את חג החנוכה. יופי, איזה שמחה גדולה. יש לנו נס גדול, אבל יש לנו כלל. הכלל הזה קוראים אין סומכים על הנס. אם אין סומכים על הנס, אז מדוע אנחנו כולנו שמחים? יופי. החשמונאים ניצחו. אבל מה הם חשבו מלכתחילה שהם באו להילחם? מעטים, חלשים, מול האימפריה היוונית האדירה. מסופר שבמלחמה האחרונה על כיבוש ירושלים הם נלחמו נגד 40,000 יוונים. איך אפשר בכלל לעלות על הדעת? להילחם כנגד האימפריה היוונית האדירה. ופה יש מסר חשוב מאוד מאז ועד היום. מסר שחשוב שנקלוט. כשיש סכנה פיזית או רוחנית לעם ישראל, עם ישראל צריך לפעול מתוך תקווה שבעזרת השם עשייתא דשמיא בוא תבוא. וכשיש לנו סכנות, וגם לצערנו הרב, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, וגם אותו אחד שנמצא שם באיראן רוצה וממשיך לחזק את עם ישראל, דרך החיזוק של אנחנו, בגלל הצרות, אנחנו מתחזקים, זה מה שאנחנו רואים בכל דור ודור, שבאים עלינו לכלותנו, עם ישראל מתעורר, אבל אנחנו גם מבינים שאנחנו חייבים לפעול במציאות הפיזית שלנו מתוך תקווה שעשייתא דשמיא בוא תבוא. אבל יש גם עוד נקודה אחת שמקשרת אותנו בין פרשיות השבוע לחג החנוכה, וזו הנקודה הזאת אני ראיתי בספר החדש של ראש הישיבה, הרב שאול דוד בוצ'קו, ספר על שולחן השבת ביחד עם בנו הרב נחום. אז באמת זו נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, אני חושב, כי כשאנחנו מסתכלים בהלכה, כשאנחנו כולנו מדליקים את נרות החנוכה, אז אם אנחנו נבוא ונשאל כל ילד, תגיד לי, הנר כבה, מה אתה עושה? ברור, נר כבה, אני בא, מדליק את הנרות. זה דבר טבעי, זה דבר פשוט שאנחנו נדליק. אז למה ההלכה אומרת, אחרי המחלוקת המפורסמת, האם כבתה זקוק לה או לא זקוק לה? אם הנר כבה, האם צריך לחזור ולהדליק או לא צריך לחזור ולהדליק? ההלכה נפסקה שכבתה אין זקוק לה. למה? אתה מרגיש צער, אתה מרגיש כאב, אחרי כך הדלקתי. אז יש ביאור הלכה שהוא מסביר, דיבור מתחיל, הדלקה עושה מצווה, הוא מסביר שעיקר פרסום הנס זה בהדלקה הראשונה. ומה שחשוב לנו זה פרסום הנס. מה, אתה לא מדליק חצי שעה? לא צריך, עיקר פרסום הנס זה דווקא בחלק הראשון. אבל אפשר להסתכל אצל יוסף, שהוא היה נמצא אצל אשת פוטיפר, ושם כל יום היא ניסתה לפתות אותו, ואז הוא עזב בגדו אצלה, וינוס ויצא החוצה. ויוסף שם, ככה מלמדים אותנו חז"ל, הוא נזכר בדמות דיוקנו של אביו. זה מה שעזר ליוסף יום יום להילחם עם אשת פוטיפר. מה זה דמות דיוקנו של אביו? מה הפשט של הדבר הזה? זה לא רק שהם היו דומים בפנים, כן? יוסף ויעקב, אלא אנחנו רואים פה שאת זירי החינוך שזרע אותם יעקב אבינו, עכשיו כשכבר יוסף לא נמצא, עכשיו שיוסף הוא נער בן 20 שנה, שהוא נמצא עכשיו הרחק אחרי, את אותם זירי חינוך שהוא למד אצל יעקב בבית מדרשו של שם בעבר, עכשיו הוא מוציא אותם לפועל. עכשיו אנחנו רואים את אותם, לכן אנחנו לומדים מפה
עניין חינוכי עמוק מאוד, שההדלקה היא עושה את המצווה, ולכן אם כבתה אין זקוק לה. ההדלקה, זרעי החינוך שהבן אדם בא ונותן, הבן אדם בא ומשפיע, מתוך תקווה כמובן של תפילה, סייעתא דשמיא, שהחינוך הזה יעזור, אותה הדלקה שההורים, המורים נותנים בתחילת הדרך, היא זו שמלווה את הבן אדם לעולמי עולמים. אם אנחנו נחבר את שתי הנקודות, ועם זה אנחנו נסיים, אנחנו נוכל לומר שבאמת כל אחד מעם ישראל וכל עם ישראל בכללותו יכול להילחם כנגד האימפריה היוונית, יכול להילחם כנגד היצרים, כנגד הניסיונות שלו ולהצליח להתגבר. איך הוא יעשה זאת? זאת בעיקר בזכות זרעי החינוך שהשקיעו בו אביו ואמו, כי ההדלקה היא עושה את המצווה. שבת שלום לכולם.